של אמיר תורג'מן. זה מצב טוב למכבי תל אביב. תורג'מן כל הדרך, מיישר את הכדור, והנה 2-0. וזהו ברונו ריס. המשחק הזה גמור, 4 דקות לסיום הזמן. עם התקפה טובה מאוד של מכבי תל אביב, והגנה חולמנית מאוד של מכבי חיפה. והפעם זה הבלונדיני השני של מכבי תל אביב שמגיע לעמדת הכיבוש. אמיר תורג'מן קונה מצב מצוין, אין פה נידל. הוא קלאסיקו דה גולס. תשמע, ראינו עכשיו את אמיר תורג'מן עושה פעולה גדולה. עוד פעם, אף פעם לא נדע אם הוא בעט השער או נתן כדור רוחב. הוא לא בעט השער. לא יודע אם הוא לא בעט, אבל הוא עושה פה את התנועה פנימה, נותן את הכדור הזה לרוחב. וברונו ריס שמרשה לעצמו כשטל בנין ותמיר כהן נמצאים בקישור מאחורנית, הצטרף להתקפה. לא נשאר לו הרבה, רק לגלגל פנימה. ולתת למכבי תל אביב לנצל את זה שמכבי חיפה מהרגע שהיא קיבלה את השער פשוט בהלם. זה בהחלט לא הייתה בעיטה לשער, זו הייתה מסירה בסיבוב. כל הכבוד לאמיר תורג'מן על בישול גדול, ורייס רוצה לשמוע, אז הוא שומע. 2-0 למכבי תל אביב.